מנסים לחפש מקום קבורה לשני תינוקות אריתראים שנפטרו. למה? הוא לא מטפל בזה. לא, הוא אמר לי שהוא אחראי על יהודים. We pray King of Glory that such a thing will not happen again here in Jesus' name. אני לא נכנס פה לפוליטיקות ולא לאידיאולוגיות ולא אני העברתי אותם את הגבול. מבחינתי יש פה קהילה ואני מטפלת בה. הלו! סופו של דבר, אם זה מה שקורה, זה לא מספיק.